און. עוד לא ראינו שום דבר מהצד של דניאל פרידמן, אבל הנה קראצ'יץ' גם אל הרשת, האמת בקלות. קראצ'יץ' כובש. קלדרון מנסה, לא לוקח, קראצ'יץ' קופץ ובסוף שם את זה בפנים. כמה זה בקלות. רק עוד קצת קל. קלדרון, קראצ'יץ', שבינתיים בטלוויזיה הקל. רגע, נכנס! מה זה? קראצ'יץ' כובש. אגב, נזכיר שגם הליגיונרים שהגיעו לכאן. רגע, בוא נראה. קראצ'יץ' שם את זה בפנים. קראצ'יץ', והנה פסק הזמן של הפועל סגל. מה עושה סגל? נותן את זה לקראצ'יץ', שוב אל הרשת. קראצ'יץ'. מוזרים כאלה. הנה קלדרון, מה הטקס שלו? למסור את הכדור לקראצ'יץ', שכובש. נעצור, נעצור.